בגמרא במסכת סוכה כתוב, מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. ולמעשה, מה זה בית השואבה ולמה עשו בכלל שמחה? הגמרא מתארת שמה איזה שמחה הייתה בבית המקדש, שרק גדולי חכמי ישראל היו רוקדים. והריקודים שהיו רוקדים גדולי ישראל, כתוב, מעולם לא ראו כאלה ריקודים. כגון, הגמרא מספרת, רבן שמעון בן גמליאל היה עושה קידה. מה זה קידה? קידה הוא עומד זקוף ובתנועה אחת יורד לשכיבה, אבל רק על הבהונות של הידיים ושל הרגליים, ואז הוא מקריב את הפה לרצפה, מנשק את הרצפה, ובתנועה אחת קם ומזדקף. הגמרא אומרת, ואין בריאה יכולה לעשות את הדבר הזה. אף אחד לא יכול לעשות כזה דבר. לאחר מכן הגמרא אומרת שהחכמים, רבן שמעון בן גמליאל ועוד, היו עושים 8 לפידים של אש. היו מחזיקים בידיים 8 לפידים של אש, שכל רגע יש 7 לפידים באוויר ואחד ביד, והם זורקים ולפיד אחד לא נפל. היום בשום קרקס בעולם אפשר לעשות כזה דבר. עוד לרבה כזאת עוד לא הגיעו. אז לכאורה פה השאלה, מה הסיבה שדווקא בבית השואבה עשו את השמחה הגדולה הזאת? אז הגמרא אומרת שלמעשה זה היה בגלל מצווה מיוחדת שהייתה בכל המועד סוכות. בכל המועד סוכות הייתה מצווה שמקיימים אותה רק בכל המועד סוכות, שזה נקרא מצוות ניסוח המים. מה זה מצוות ניסוח המים? בעלות השחר היו יורדים כהנים עם כלי של זהב, שואבים מים ממעיין שהיה קרוב, סמוך מאוד לבית המקדש, קראו לזה מעיין השילוח. היו שואבים מים והיו עולים בחזרה לבית המקדש, שהיו מקריבים את הקורבן, זה נקרא תמיד של שחר. כל בוקר בבית המקדש מקריבים קורבן תמיד, לכן זה נקרא קורבן התמיד. אין יום בשנה שלא מקריבים אותו. שבת, יום טוב, תשעה באב, טוב, אז לא היה תשעה באב. בעצם היה תשעה באב. שהיה בית המקדש היה תשעה באב. מה היה תשעה באב? היה יום טוב. היה חג, בתשעה באב היה חג בזמן בית המקדש. אז הם היו, ובשעה שמקריבים את הקורבן תמיד של שחר, היה נקב על גג המזבח ושופכים את המים לנקב. ואז המים היו יורדים עד לתאום. זה נקרא מצוות ניסוח המים, וכל שמחת בית השואבה הייתה בגלל המצווה הזאת. שואלים שאלה. הרי ברוך השם יש לנו הרבה מצוות. גם בסוכות יש לנו 4 תמינים, סוכה, בפסח, מצה, הרבה מצוות יש לנו. מה הסיבה שדווקא מהמצווה הזאת אז הייתה מתעוררת בכלל בעולם, בבית המקדש, בעם ישראל, שמחה שלא הייתה כזאת שמחה מעולם? אז זה כתוב במשנה במסכת סוכה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה לא ראה שמחה מעולם. זאת אומרת, הייתה שמחה כל כך גדולה, שום זמן, שום מציאות, שום מצווה לא הייתה גורמת לשמחה כמו שמחת בית השואבה. לכאורה למה? בסדר, מצווה גדולה, מיוחדת, לשפוך את המים, מה העניין? אז קצת נתבונן, מה הסיבה? זה חידוש, אחד החידושים הכי נפלאים שרבי נתן כותב בספר ליקוטי הלכות, ולמעשה, כדי להבין את היסוד שרבי נתן מסביר, נגיד הקדמה קצרה כדי להבין את דברי רבי נתן. כתוב, ביום השני של בריאת העולם, ביום האלוקים, יהי רקיע מבדיל בין מים למים. אז למעשה, הכל היה מים אחד. ואז הקדוש ברוך הוא חילק את המים על ידי הרקיע, זה מסך, הוא חילק, יש מים עליונים ויש מים תחתונים. וכתוב במדרש כתוב, המים התחתונים בוכים לקדוש ברוך הוא. ואומרים לו, למה אנחנו תחתונים? למה אנחנו לא זוכים להיות עליונים? אז כולם שואלים, מה זה הבחייה של המים? עכשיו אנחנו מבינים שדברי חז"ל זה דברים שנאמרו ברמז, זה לא כפשוטו שהמים בוכים. יש פה איזה, חז"ל רמזו לנו פה משהו עמוק. המים התחתונים זה אנחנו, זה המציאות שלנו בעולם הזה. המים העליונים זה העולמות של המלאכים. מה זה הבחייה שהמים התחתונים בוכים לקדוש ברוך הוא? למה אנחנו לא עליונים? למה אנחנו תחתונים? למה אנחנו צריכים לרדת לעולם הזה?
איזה בלגן הולך פה, כל תוהו ובוהו. מה זה זה? כל הזמן רק איסורים, צמצומים, הסתרות. אדם יש לו צרות מבחוץ, פרנסה, בית, הכעסים, הקפדות. עד שהוא נרגע משהו מבחוץ, מתחיל להתעורר משהו מבפנים. היצר הרע לא עוזב אותו מבפנים. העולם הזה זה מלא, מלא צמצומים והסתרות. ולעומת זאת, אצל המלאכים אין כזה דבר. דבר ראשון, בעזרת השם, אחרי 120 שנה נעלה לגן עדן, נראה שם את עולם המלאכים. אנחנו נראה שקודם כל, אין שום בעיה של פרנסה אצל מלאכים. אין להם בעיות של פרנסה. אין שם בכלל התמודדות. דבר שני, אין כעס, אין הקפדות, אין שמירת עיניים, אין את כל היצר הזה. אז זה עולם טוב. זה עולם של עושר עצום. זה, חז"ל אומרים, המים התחתונים בוכים לפני הקדוש ברוך הוא, למה אנחנו תחתונים, למה נגזר עלינו לרדת, אנחנו גם רוצים להיות למעלה. הנשמה יודעת שלמעלה טוב, הנשמה יודעת את זה, אז היא מצטערת, למה אני הייתי צריכה לרדת לעולם הזה, לכל הצרות וכל התלאות. אנחנו בחרנו לרדת, לא? מבחינה מסוימת, אבל גם אם נגיד שבחרנו, אני אספר לך משהו, סיפר לי את זה לפני כמה שנים, ידיד שלי סיפר לי, אמרו לי, אתה יודע, הוא בעל תשובה, הוא התגייס לצבא. אז הוא אומר, התגייסתי לצבא, אז הלכתי במסירות נפש, אמרתי, אני רוצה את היחידה הכי קרבית. באמת הוא התגייס לאחד הסיירות. הוא הלך בכזה שמחה התלהבות. הוא בחר, הוא נלחם על זה שהוא יהיה. והוא היה, התקבל. הוא אומר, חודשיים אחרי שהתחלנו את הדרך של האימונים, יום אחד מצאתי את עצמי עם איזה 40 קילו על הגב, והוא אומר לי, תלך 80 קילומטר. בדרך אני אומר, איזה שטות עשיתי. באמת, גם אם בחרנו בזה, אחר כך מצטערים. אז הבחייה היא קיימת. הבחייה, מה זה הבחייה בעצם? שהגמרא אומר, מדרש רבה אומר, מים תחתונים בוכים, הכוונה, יש צער בלב. זה לא המקום שלנו. הנשמה יודעת שהמקום שלה זה מקום אחר לגמרי. אנחנו יכולים לחשוב על עולם בלי צמצומים, בלי פרנסה, בלי בעיות של זיווגים, כל הזיווגים מוכנים, הכל מסתדר טוב. אנחנו יכולים לחשוב על עולם כזה, זה הצער של הנשמה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנשמות, קבלו את זה על עצמכם. קבלו את זה על עצמכם. עכשיו, באמת, מה זה העניין שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, זה לנשמות ישראל, למה הוא אומר קבלו את זה על עצמכם? כי כל הבריאה, כל ההתעלות של הבריאה, זה נקרא עילוי העולמות והנשמות, בכוח ובזכות מה זה? מכוח מה יש עילוי? ושיבוא משיח צדקנו, אני מקווה עד סוף החג, היום, אז יבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נתחיל להבין בעצם איזה עילוי גדול יש לכל העולמות. ואז חז"ל אומרים, ומי עושה את כל העילוי הזה? מי פועל שיהיה את כל עליית העולמות לנצח נצחים? מי פועל את הפעולה הזאת? אז חז"ל אומרים, מלאכים לא יכולים לפעול את זה. רק אדם שירד לעולם הזה, נלחם עם כל התוהו ובוהו שיש בעולם הזה, רק הוא גורם לכל העילוי של העולמות. הרמח"ל כותב, אומר, איך אדם גורם לזה? אנחנו בקושי קמים בבוקר, איך אנחנו עושים עילוי העולמות? הרמח"ל אומר, ברגע שאדם מפנה את מבטו לקדוש ברוך הוא, מתוך המציאות של הצמצום וההסתר, הוא מעלה את כל העולמות. הוא רק חושב, עכשיו הוא עובר צער, הוא מתלונן, הוא מקפיד, הוא צועק, כואב לו וכן הלאה, ובאיזשהו שנייה הוא אומר, בורא עולם, אבל הכל ממך והכל לטובה. ברגע שהוא אמר את זה, כל העולמות התעלו מהכוח הפנייה הזאת שהאדם עשה. אנחנו לא יודעים עד כמה גדול הנקודה שאדם מהעולם הזה פונה לקדוש ברוך הוא. לעתיד לבוא, יבוא שלב, ואז אנחנו נבין בעצם מה פעלנו. אנחנו נבין, ואז אנחנו נראה שהמלאכים אומרים לנו תודה. איך סבלתם את מה שסבלתם? ובאמת שם הגמרא אומרת, לעתיד לבוא אנחנו נבכה. שנראה מה עברנו, אנחנו נבכה על זה. מרוב זה. אמרנו מה, הצלחנו לעבור כאלה דברים? איך עברנו את זה? פתאום נראה שזה הכל היה נס בכלל לעבור את זה בשלום, לא להתאבד בדרך. זה היה נס. אז לעתיד לבוא, ואז כשנראה את הפעולה, תהיה שמחה עצומה. תהיה שמחה עצומה מאוד, שאנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו מהי השמחה שתהיה כשיתברר מה פעלנו בכל הירידה הזאת. והשמחה שתהיה כשיתגלה הדבר הזה,
זה שמחה שאין את זה בשום מקום, אין לנו מושג היום בשמחה הכי גדולה בעולם הזה, זה לא אחד חלקי מיליארד מהשמחה שתהיה אז, שנראה מה פעלנו בדבר הזה. זה באופן כללי היסוד של הדברים. רבי נתן כותב דבר נפלא מאוד, הוא אומר, מה זה שמחת בית השואבה? היו שואבים מים ממעיין. המים שבמעיין, מאיפה הם באים? מתאומות, מתחת לאדמה הם באים. היו מלאים את זה על המזבח, ומה עושים מהם? שופכים אותם מלמעלה כלפי מטה. זאת אומרת, מים שבאים מלמטה, פתאום מסתבר שהם מים עליונים, כי הם באים מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה. שאבו אותם מלמטה, העלו אותם על המזבח, ואז הם ירדו. אז אומר רבי נתן, שבשמחת בית השואבה, הייתה מתגלית השמחה שתתגלה לעתיד לבוא. שאז היה לכן חכמי ישראל, כל מה שהם עשו, הם תיקנו את כל העולמות בשמחה הזאת. רבן שמעון בגמליאל עמד, כמו שאמרנו קודם, קוראים לזה קידה, הגמרא קוראת למצב הזה קידה, עומד זקוף, בתנועה אחת נשכב רק על הבעונות של הידיים של הרגליים. אין שום ספורטאי בעולם שיכול לעשות כזה דבר. זה איזה דבר. מה הוא היה עושה? מנשק את הארץ, היה יורד, נותן נשיקה, ובתנועה אחת היה קם. מה זה? למה הוא היה עושה כזה דבר? רבן שמעון בגמליאל. חכמי ישראל לא היה דבר שהם לא היו עושים על פי הסוד. עקידה זה הירידה של הצדיק לנשמות הכי נמוכות. ומה הוא היה עושה? נשיקה לארץ, ייחוד הנשיקין עם הנשמות שנמצאים באפר הארץ, וכדי שלא יתפס שם, בתנועה אחת כבר היה קם, מלאתי את כל הנשמות. הצדיק האמת מלא את כל הנשמות יחד איתו בייחוד הנשיקין. מה זה נקרא ייחוד הנשיקין? זה ייחוד הנשיקין זה נקרא שהצדיק מאיר לנו מהנשמה שלו. הנשמה של הצדיק זה כמו פרוז'קטור, פרוז'קטור עם האבט הכי גדול בבריאה, והוא מאיר. כל מי שנכלל בצדיק מתחיל לקבל את האור, את האור מהנשמה של הצדיק. זה בכל שנה, זה מתחיל מראש השנה, וכל השנה למעשה רבנו נמצא איתנו. למה זה חייב להיות בדורות שלנו? כי בדורות שלנו אין סיכוי שאדם יחזיק מעמד אם צדיק לא יעזור לו. עם גודל היצר הרע שיש בדור שלנו, אנחנו אפילו לא יודעים. אז זה הגמרא שמה, בשמחת בית השואבה, הגמרא אומרת שלעתיד לבוא יראו מה עברו בעולם הזה, יפקו. יגידו, מה, איך עברנו את זה בכלל? היום אנחנו לא מבינים את זה. שעד כמה זה נס, כל הדבר הזה, ואיך הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ומאיפה הנס? הנס בא מנשמת הצדיק. הצדיק מתעבר בנו, יש לו כוח להתעבר בכל נשמות ישראל, ברגע שהוא מתעבר בנו הוא שומר עלינו ואומר, והצדיק אומר לסית רחה, אוי ובואי לך אם תתקרב ליהודי הזה. זה באמת לא מובן. הרבה אנחנו רואים שמגיעים לרבנו, אז עברו כברת דרך, לפני שהגיעו לרבנו קצת טיילו בעולם. היום יש הרבה טיולים בעולם, טיילו בעולם, היו איפה שהיו, מגיעים לרבנו, פתאום רוצים להיות הצדיקים הכי גדולים בעולם, פתאום הבן אדם הופך להיות שומר עיניים, שומר המחשבה. איך אתה? אתה לא היה מסיבה בעולם שאתה לא היית, ועכשיו פתאום אתה רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי? מאיפה בכלל הוא מקבל את זה? זה הנשמה של הצדיק שמאירה באדם. זה צריך לדעת, זה הכל בא מהנשמה של הצדיק שמאירה בנו. בשתי זמנים בשנה מיוחדים, שלושה זמנים יש. אחד זה ראש השנה, ואחד זה היורצייט. ביורצייט של רבנו, לבקש מרבנו, רבנו תתעבר בי. תתעבר בי, ותגיד לה סית רעך. שאם היא תתקרב אליי, יש לה עסק איתך. אמרתי למישהו, שאתה יודע, ככה ברחוב, אם יש למישהו, הוא מכיר איזה עבריין גדול, אז אף אחד לא יתעסק איתו, למה? ויגיד, תיזהר, אני אביא אותו. איך קוראים לזה בלשון העם? יש לו גב. יש לו גב. אני רוצה לדעת, גם לנו יש גב. רבנו זה הגב שלנו. אם אדם רואה שיצר הרע מתחיל להטריד אותו יותר מדי, צריך להגיד ליצר הרע, תיזהר. לא איתי אתה מתעסק, איתי יש לך כוח עליי. אני יודע, אבל יש לי גב. מי הגב שלך? רבנו, זה הגב שלי. מה, אפשר להגיד כזה דבר? מותר לנו להגיד כזה דבר? אז היינו חידוש נפלא מאוד, שעל פיו למדנו שמותר להגיד כזה דבר. כתוב בגמרא במסכת חגיגה שאלישע בן נבויה תנה, בדרך אגב הוא מוזכר בפרקי אבות, יש מקום שבגמרא גם מזכירים את אלישע בן נבויה, היה תנה גדול והוא ירד, ידרדר, חילל שבת וכן הלאה, ועוד עשה מה שעשה. שהוא נפטר, הגמרא אומרת לא ידעו מה לעשות איתו.
למה? היה לו כל כך הרבה תורה, מי שיש לו הרבה תורה לא יכולים להכניס אותו לגיהנום. זה בעיה, הם לא יודעים מה לעשות. אבל להכניס אותו לגן עדן גם אפשר, יש לו עבירות, לא ידעו מה לעשות. אומרת הגמרא, רבי מאיר אמר, יותר טוב שיכנס לגיהנום, יסגור את התיקים שיש לו, וילך לגן עדן. מה, ככה לא פה ולא פה? זה... באמת הכניס אותו לגיהנום. הצדיק אומר, אז מכניסים אותו, הכניס אותו לגיהנום. אחרי כמה זמן עבר ליד הקבר של אלישע בן נבויה רבי יוחנן. רבי יוחנן אמר, לא מתאים שתלמיד חכם כזה יהיה בגיהנום. צריך לתקן אותו, צריך לעזור לו, אבל לא בעיה, מה אתה שלח אותו לגיהנום? הוא לא מצא חן בעיניו הדרך של רבי מאיר, שלח אותו את אלישע בן נבויה לגיהנום. אז מה עשה רבי יוחנן? רבי יוחנן אמר, מי הוא זה שיקח אותו מידי והוציא אותו אלישע בן נבויה מהגיהנום? עכשיו, בסדר, הוציא אותו מהגיהנום, אבל איך תיקנת אותו? את השאלה הזאת שואל הבן איש חי. בן איש חי יש לו ספר שנקרא בן יהוידע, פירוש על המדרשים, האגדות שבגמרא. אז הבן איש חי שואל, בסדר, הוצאת אותו מהגיהנום, אבל איך תיקנת אותו, את אלישע בן נבויה? אומר הבן איש חי, דבר פלאי, חידוש פלאי. הבן איש חי אומר, רבי יוחנן הביא את אלישע בן נבויה בגלגול בעולם הזה, אבל אם הוא יבוא בגלגול הוא יכול לחטוא, כי הוא חטא גם בגלגול הקודם, כל שכן הוא יכול לחטוא. אמר רבי יוחנן, אני אביא אותו בגלגול, אני אתעבר בו, ואני רוצה לראות מי מעשית רעך שתעיז להתקרב אליו. אם עשית רעך תתקרב לאלישע בן נבויה, יש להם עסק איתי, לא איתו, אני אפחיד אותם. ככה בן שחי כותב. וזה. מכאן למדנו שאפשר להשתמש בצדיק כגב. להגיד לה איזה, אם אדם רואה שהיצר רע מתגבר אליו, צריך להגיד לו, תיזהר, לא איתי אתה מתעסק. תדע לך, הייתי בראש השנה אצל רבנו, הייתי בהילולה של רבנו, אני קשור עם רבנו, לא איתי אתה מתעסק, אתה מתעסק עם רבנו. אז זה אתמול הרב הזכיר את זה, הרב אמר אתמול שעיקר התיקונים היום זה שנשמות הצדיקים מהירות בנו, הן מהירות בנו, משם אנחנו מקבלים כוח. כי לפי האמת לנו אין כוח, אנחנו לא יכולים להתמודד עם מה שקורה היום, זה יותר גדול מאיתנו. אבל ברגע שהנשמה של הצדיק עוזרת לנו, וברוך השם אנחנו רואים ממש ניסים מופלאים בדור שלנו, והדור שלנו, נגיד את זה לסיום, כתוב שבסוכה יש כזה דבר שנקרא, רבנו ארי כותב שמאירים חסדים דעימה. אבל התלמידים של הרבנו ארי, של הבעל שם טוב, שואלים מה זה חסדים דעימה? למה רבנו ארי קורא לזה חסדים דעימה? כי החסדים של אימה זה חסדים שאין בעולם. שיש לאימא תינוקת, איזה טיפול, איזה מסירות נפש האימא מטפלת? זה, רואים מסירות נפש שאין כזה דבר בעולם. עכשיו, האם האימא מטפלת בתינוק מתי שהתינוק מתנהג יפה? שהוא יושן טוב בלילה, אז בבוקר תטפל בו טוב. ואם הוא לא יושן טוב בלילה, היא לא תטפל בו טוב. או תטפל בו, המסירות לב, זה לא משנה איך התינוק מתנהג. האמא תמיד תדאג לו במסירות נפש שאי אפשר לתאר. לכן רבנו ארי קורא לחסדים של הסוכה חסדים דעימה. שמתגלים חסדים לא לפי איך שאנחנו מתנהגים, כי לפי איך שאנחנו מתנהגים השם ירחם, יש חסדים דעימה שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, לא משנה איך אנחנו נתנהג, לא משנה מה אנחנו נעשה, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. הסוכה מאירה את החסדים דעימה. יהי רצון שהאור של צדיקים, של הצדיקים האמיתיים, האור של חסדים דעימה ילווה אותנו כל השנה, והשנה הזאת נזכה לקבל פני משיח צדקנו.